היי, נעים מאוד, שמי נטלי שטיינברג, מנהלת מחלקת ניהול כספים בשטייניץ המינוח. יש לי ניסיון של כמעט 20 שנה בתחום הנדל"ן. אז בואו נבין מה זה קבוצות רכישה. קבוצת רכישה היא קבוצה של אנשים שהתארגנו ביחד ורכשו זכויות בקרקע על מנת לתכנן ולהקים פרויקט נדל"ני. זה יכול להיות מסחר, מגורים, משרדים ואפילו לוגיסטיקה. המטרה היא בעצם לחסוך את הרווח היזמי שיכול להגיע אפילו ל-20% מערך הנכס. כיום בעוד הביקושים לפרויקטי נדל"ן עולים, עלויות המימון אינן מאפשרות ליזם בעצם להקים פרויקט. ועל כן הביקוש לקבוצות רכישה עולה. כדי להבטיח פרויקט מסוג קבוצות רכישה מאוד חשוב לבחור את הספקים הנכונים שילוו את הפרויקט. זה יכול להיות עורך דין שיכתוב לכל אחד מהרוכשים הערת אזהרה, זה יכול להיות מנהל הנדסי או המארגן שבעצם מלווה את הפרויקט מבחינה הנדסית ובעצם מאגד את הפרויקט בתוכו. ובחירת מנהל הכספים. מנהל הכספים הוא בדרך כלל משרד רואה חשבון שמלווה את הפרויקט מתחילתו ועד סופו, משלב התכנון שמתחיל בפתיחת חשבון נאמנות והבטחת הפקדת הכספים למקום אמין ונאמן, וכלה בפתיחת חשבון ליווי, קבלת אשראים והבטחת הפרויקט, הפקדת הכספים ובהוצאת הכספים לספקים בהתאם להסכמים וכל מה שנדרש. מחלקת ניהול כספים במשרדנו קיימת כ-15 שנה וליוותה כבר עשרות פרויקטים בגדלים שונים בכל רחבי הארץ. מנהל כספים לקבוצות רכישה מומלץ לקחת עוד בשלבים התכנוניים של הפרויקט על מנת לפתוח חשבון נאמנות ייעודי לפרויקט וללוות אותו מתחילתו ועד סופו. במהלך הפרויקט נפתח אחר כך חשבון ליווי שמטרתו גם לקבל אשראים מהבנק, שאותם מנהל הכספים מלווה מול הבנק והשמאים, וכמובן להבטיח את התשלום לספקים עד גמר הפרויקט. מאוד חשוב שמנהל הכספים יוודא שכל הכספים שנדרשים לטובת הפרויקט יופקדו, וכנגד התשלומים לספקים יבוצעו בהתאם לחוזים ובהתאם להתקדמות הפרויקט. יש לכם עדיין שאלות בנושא קבוצות רכישה וניהול כספים בפרט, אתם מוזמנים ליצור איתנו קשר ואנחנו נחזור לכם.